אנחנו עושות משפטים לפי רגשות. משפטים לפי רגשות. המשפט הוא... הסרט יוצא היום. סבבה. שחקנו בסרט גמר. הסרט יוצא היום! עצבני! אתה צריך להגיד את הרגש. עצבני. קודם. הסרט יוצא היום! הסרט יוצא היום! הסרט יוצא היום! שמח יותר. הסרט יוצא היום! הסרט יוצא היום! זה המתרגש שלי, אבל לא נורא. לא, זה עצבני. איך אני אעשה? שמח. יוצא היום! הסרט יוצא היום. אוקיי, מפלרטט. אני קודם זה קשה, אבל. אני. טוב, את. הסרט יוצא היום. לא, תתחילי איתי בבקשה. הסרט יוצא היום. הסרט יוצא היום. אוקיי. זה מתרגש. יאללה, עכשיו מתרגש. יואו, רושם לי הודעה. אומר, חכה לנו. מתרגש? הסרט יוצא היום, חברות! יואו, הסרט יוצא היום! נשמע לי את הקורא. יאללה, תומר, חכה לנו. ביי, אהובים.